ניסים ואורלי, ראינו עכשיו סרטון שנעמה הביא על זה שזיו קיבל מצטיין חטיבתי, בנכם היקר. טוב, אנחנו יודעים מאיפה הוא בא. תרפותינו, איזה מרגש, מהמם, שימשיך להצליח ולהביא לכם הרבה אושר ושמחה, יחד עם שאר הילדים. ואנחנו מקווים שמי שהוא ייקח את יכולותיו וישמור על עצמו ויחזור בשלום. אמן בקרוב. בשורות טובות. אמן.